richtig spannende Dokumentation. Aber je mehr ich über die Evolution erfahre, umso mehr Fragen schwirren mir im Kopf rum. Deshalb habe ich mir einen Experten eingeladen, Paläontologe Dr. Günther Bächli. Herzlich willkommen. Sagen Sie, Herr Bächli, was ist ein Paläontologe? Was macht der? Nun, ein Paläontologe ist ein Wissenschaftler, der sich mit ausgestorbenen Organismen beschäftigt, also Pflanzen, Tieren, die früher gelebt haben und der entweder Biologie oder Geologie studiert hat und sich dann eben auf fossile Lebewesen spezialisiert. כן, סיפור זה מדהים. זה חוקר גרמני מאוד מפורסם שהיה עליו ערך בוויקיפדיה, על המחקרים שלו, הוא פרסם מאמרים למשל בסייאנס ובנייצ'ר. ואז יום אחד הוא נהיה נוצרי שחזר, איך זה נקרא, נולד מחדש, הוא מצ על ידי הימין הנוצרי, כי הוא יצא נגד תיאוריית האבולוציה כפי שהיא, והוא תומך בתיאוריה של בריאתנות. ובחודש שעבר, ויקיפדיה באנגלית, מחקה אותו, מהאנציקלופדיה, בגלל שהוא העיז לחלוק על תיאוריית האבולוציה. מה זה? הוויקיפדיה, שאגב זה דבר פרויקט אנושי נפלא ביותר, אבל היא גם משמשת בתור כלי פוליטי, ואני חושבת שפעם חקרו לפני איזה כמה זמן לראות מה השקפת העולם של רוב עורכי הוויקיפדיה. ברמז לא ימין. עכשיו, תיאוריית הבריאתנות, קודם כל לאנשים דתיים ומאמינים מכל הדתות, אין בעיה להכיל את האבולוציה כמו שהיא, ורק להזכיר, אחד המדענים הגדולים שפיתחו ותמכו בתיאוריית המפץ הגדול, הוא כומר קתולי בשם למטר, ואין שום בעיה. עכשיו אפשר לתת את כל הרקורד המדעי שלו וגם לציין בערך עצמו שהוא מתישהו נהיה הימין בברטנט. אבל לא על זה אני מדבר איתך. המחיקה זה בדיוק הסוג של הפרוגרסיביזם ומשטרת המחשבות ולנסות לערוך החוצה כל מי שלא מתיישר לפי איזה משהו שאני מסכימה איתו. אגב, הבריאתנות לא נראית לי עצמה מבחינה מדעית. נכון, אבל השאלה עצמה, אתה מתייחס, אם אנחנו מתייחסים לוויקיפדיה, כמו שאומרת, כפרויקט אנושי נפלא, הוא צריך גם להכיל דעות אחרות. מה זה? אתה מוחק אותו? הוא לא קיים יותר כי הוא לא מספיק. תחשוב על זה שלרובי נתנזון יהיה ערך בוויקיפדיה. אין לו, הוא מעניין מספיק. השמאלני חבר מפלגת העבודה ששמעון מבין יותר מהמתודולוגיה. זה מטומטם, נו תעזוב. אני אגיד לך גם עוד דבר. זה מדהים אותי כי אני מכיר איך עובדת ויקיפדיה. חייבים לפחות 5 אנשים להסכים על מחיקת ערך. זאת אומרת שהם היו צריכים לגייס 5 אנשים שהסכימו על מחיקת ערך, כי הבן אדם שינה את הדעה שלו. עכשיו מספיק 5 אנשים כדי למחוק בן אדם. בשבילי זה בשורה נהדרת, כי אם יום אחד אני ארצה למחוק את הערך שלי בויקיפדיה, אז אני בסך הכל אגיד שאני מאמין בבריאת העולם, כמו שמעון, אותו דבר. גם אתה מאמין בבריאת העולם. איך יש עליך ערך בויקיפדיה? חבר'ה, זה מאוד פשוט. קודם כל, אותם אנשים שלא הסכימו לעשות ערך על דפנה מאיר, אל תצפו להם לכלום. דבר שני, הרי זה כן חשוב, מה שאירית אמרה. היום הפיזיקאים הכי בכירים אומרים לך שהדבר הכי קרוב להבנת תחילתו של היקום זה פרק א' בבראשית, זה תיאור המפץ הגדול. לא, איפה המצאת? זה כן, זה כן, זה כן, זה כן, אבל אל תתקדמו גם שם. כל המדע. לא, שירות, לא מבין את זה לא מזוי. טוב, מה זה עכשיו? חברים, אתם לא מאפשרים לומר את הדברים. בבקשה, תסיים את דבריך. עכשיו אתה צריך להבין, יש פה מדען בעל שם עולמי. לא, בסדר. לא, הוא יורד עליי, אני רוצה להחזיר לו. אפשר לענות? אני, זה מדען בשם עולמי שאומר שבעצם זה שכותב... תחזור לפרק א'. עד שערבי נהיה דוקטור, אתה רואה גלו? חבר'ה, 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 עד שיש לנו פה דוקטור, באמת. והדוקטור אומר לנו בעצם, שמחקר הוא מחקר, לא משנה מה נושא, מה בא למחקר, מה הג'נדה של הדיון. והדיון הוא שאל תסמכו על ויקיפדיה, היא תמיד מתה לכיוון שמאל. אני רואה את לכם מלא דוגמאות הזה. תן לי לתת דוגמה, אחת הדוגמאות הטובות ביותר, זה אחד התורמים של סתיו שפיר בפריימריז הראשונים שלה, אדם בשם וויליאם בנטר, הידוע גם כביל בנטר, חבר טוב של ג'ורג' סורוס, וגדול, גדול מאמרי הסוסים בעולם. מאמר במיליארדים. וגם הרוויח. וגם תורם גדול לכל מיני דברים פרוגרסיביים. תחפש עליו ערך בוויקיפדיה. אין.